שלום, אני רפאל, אחיו של דוד. דוד הוא בוגר ישיבות, הוא נקלע למצוקה קשה ביותר. דוד נמצא בכלא הפולני כבר מעל שנתיים, בתנאים קשים ביותר, שזה עניין של פעמה של פיקוח נפש. הם ממש דורשים מאיתנו, חוץ מהמאסר, גם כסף. אנחנו חסרי אונים וגם יתומים מאב מהם. דוד מתחנן על נפשו, וגם אנחנו מתחנים ובקשים עבור אחינו, בשביל שתוכלו לעזור לנו לרצות אותו במקום הזה, שכל מי שמרחם על הבריות, מאחמים עליו מהשמיים. תכלה שנה וקליותיה, ותחל שנה וברכותיה, שנה טובה וכתיבה וחתימה טובה לכולם. תודה רבה.